אוקיי, אז שלום נו, כן, שלום. לכולם. תודה רבה על האפשרות לדבר פה היום. קוראים לי תמר, אני מטפלת במוזיקה ומרצה. וקודם כל, תודה רבה לכל מי שירצה לפניי. זה היה פשוט מרתק וכל כך מעניין לראות איך באמת הנושאים נפתחים ונפתחים, ואני ממש אנסה ככה להמשיך את הגל הזה שהתחיל, ובאמת מדיבור בכלל על הבנת המרקם הרב-תרבותי, ככה כמו שפרח דיבר, שיש בכל גן וגן. אני אתמקד בשאלה של השפה, ושל עד כמה, עם איזה גישה אנחנו, אני כאשת טיפול ואתם כאנשי חינוך, מגיעים לכל הנושא הזה של השפה של ילדים ובכלל של אנשים שאיתם אנחנו נפגשים. אופס, זה לא רוצה לעבור. או, יפה. אז אני הולכת בעצם להתמקד היום באיזה מושג שנקרא Third Culture Kids, ילדי תרבות שלישית. ודרך המושג הזה אני בעצם אבחן כל מיני גישות רב-תרבותיות, רב-לשוניות גם, ואני אעשה את זה דרך שיתוף במקרה, של תיאור מקרה של טיפול במוזיקה, בילד שאני טיפלתי בו בתור מטפלת במוזיקה ישראלית שחיה עד לא מזמן בארצות הברית. אז בתור אימיגרנט, בתור מהגרת בעצמי בארץ זרה, שאנגלית היא שפה שנייה שלי, מטפלת בילד שנקרא לו פה שווי מינג, ילד סיני עם משפחה סינית. הטיפולים נעשו, אני קצת אתאר את זה, נעשו בבית של המטופלים, משפחה שאינה דוברת אנגלית, ואני אבחן את השאלה של האם היה צריך להביא מתורגמן או לא להביא מתורגמן לטיפול, מתוך איזושהי גישה של, ואני בחרתי לא להביא מתורגמן, מתוך איזושהי שאלה של מה המטרה שלנו במפגש הזה עם ילד, בעיניי, בין אם הוא טיפולי ובין אם הוא חינוכי, במובן הזה של האם אנחנו רוצים לכוון אותו לשפה, לחשוב, להרגיש, לדבר, לחוות בשפה מסוימת, או האם אנחנו רוצים לפתוח איזה משהו רחב יותר. ואנחנו נבחן את זה דרך המושג הזה של Third Culture Kids, שעוד לא הגדרתי אותו, אבל אני אגדיר אותו עוד מעט. למה זה לא רוצה? רגע, אוקיי. אז אני באמת בתוך הנושא הזה של רב תרבותיות, מולטי קולטורליזם, אני אתרכז במולטי לינגוויזם, רב לשוניות. והשאלה שאני רוצה להניח פה, ולהעניק לכם בעיקר שאלה, שאני מקווה שתישאר איתכם, זה איך אנחנו ניגשים לילדי תרבות שלישית בתוך מסגרות חינוכיות. ותכף נדבר על מה זה ילדי תרבות שלישית. אבל לפני זה, אמנם כבר ההרצאות שלפניי עשו את זה בצורה מאוד מאוד מקיפה, עם המון המון דוגמאות, אבל באמת נדבר על הנושא הזה של רב תרבותיות. ובעצם כשמעלים את הסוגיה הרב תרבותית, אנחנו בעצם שואלים את עצמנו, איזה מין מקום אנחנו כמסגרת חינוכית, או אני כמטפלת, אנחנו נותנים לקבוצות שהן לא הקבוצה התרבותית הדומיננטית במדינה שבה אנחנו עובדים ופועלים? איך אנחנו מתייחסים לזה כחברה? איך אנחנו מתייחסים לזה כמטפלים במוזיקה או כמטפלים בכלל? ואיך אנחנו מתייחסים לזה כאנשי חינוך? ובתוך הדבר הזה אני רוצה לדבר על Third Culture Kids, שזה בעצם ילדים שיש להם איזו תרבות שונה, כי הם נולדו להורים בתרבות מסוימת. למשל, ילדים, ניקח לדוגמה את הילדים שלי, נולדו בישראל, אבל חיו את רוב השנים של ההתפתחות המוקדמת שלהם בארץ אחרת, שהיא שונה מהתרבות שאליה הם נולדו ושל ההורים שלהם. ומה זה ה-third? התרבות הראשונה זה של ההורים, התרבות השנייה זה התרבות שהם הגיעו אליה, והתרבות השלישית זה בעצם מתייחסים לתרבות שאליה באמת הילדים האלה מרגישים הכי הרבה שייכות, שזה
הקבוצת השווים שלהם, קבוצת הילדים והמשפחות שהם כמוהם, מין נוודים כאלה, שלא בדיוק שייכים לפה ולא שייכים לשם, אבל יש להם איזושהי תחושה בינלאומית, רב-לאומית, עם זהות שהיא מאוד מאוד שונה, ויש לה מאפיינים מאוד מאוד מסוימים. את המונח הזה טבעה רות' היל יוסים עם בעלה ג'ון היל יוסים בשנות ה-50, כשהיא בתור אנתרופולוגית חיה בהודו לתקופה מסוימת עם הילדים שלה, ונתקלה בתופעה הזו שילדים שהם בעצם היום היו קוראים לזה ילדי רילוקיישן, אבל כמובן שבמציאות שבה אנחנו חיים היום זה לא רק, אנחנו רואים את זה לא רק בקרב אוכלוסיות פריבילגיות של רילוקיישן, אלא כמובן עם פליטים, עם מה שנקרא displaced, וגם בתוך ארצנו הקטנטונת עכשיו נוצרות כל מיני תת תרבויות כאלה של ילדים שלא נמצאים כרגע בעצם איפה שהם רגילים ואיפה שהם נולדו וחיו את רוב חייהם עד עכשיו. אז אני אקריא רגע את ההגדרה באנגלית ואז אני אתמקד בדגשים של מה זה third culture kids. A third culture kid is a person who has spent a significant part of his or her developmental years outside their parents' culture. אוקיי, אז קודם כל, יש פה אלמנט התפתחותי. כלומר, הילדים האלה בילו איזשהו חלק ניכר בשנים ההתפתחותיות שלהם. כלומר, הם לא עברו בגיל 16-17, מחוץ לתרבות שהיא תרבות האם שלהם ושל הוריהם. The third culture kid builds relationships to all the cultures while not having full ownership in any. אז לילד הזה יש קשרים גם עם תרבות המקור שלו, תרבות המוצא, וגם עם התרבות שבה הוא לומד את שנותיו הראשונות בגן, בכיתה א', ב', ג', ד', אבל הוא בעצם לא מרגיש 100% שייך לאף תרבות. סתם למשל, בתור דוגמה, אני אתן לכם הרבה דוגמאות על הילדים שלי, כי זה נוכח בחיים שלי מאוד, שאפילו שאנחנו כבר כמה שנים בארץ וחזרנו והם נורא ישראלים, הם עדיין יכולים לשאול אותי, למה אומרים שבת שלום ביום שישי בערב? אוקיי? אז פתאום בדברים כאלה קטנים, פתאום אני חוטפת שוק של עד כמה הם רחוקים בחוויה הפנימית שלה ממשהו שהוא כל כך ברור לכל ילד ישראלי, שבת שלום, נכון? זה משהו כל כך בייסיק. Although elements from each culture are assimilated into the third culture kid's life experience, the sense of belonging is in relationship to others of the same background, other TCKs. אז התחושת השייכות הכי גדולה, לפי מה שרות' היל יוסי מצאה, זה בעצם ילדים שהם בעלי גורל דומה לשלהם. והשאלה הגדולה בעצם, איך אנחנו מבינים את זה כשאנחנו מנסים בגישה החינוכית שלנו עם ילדים כאלה. למשל, עד כמה זה חשוב שילדים כאלה יהיו בקשר עם עוד ילדים שעברו דברים דומים, או עוברים דברים דומים. אז איך אתה יודע אם אתה third culture kid, אם טסת לפני שיכולת ללכת, אם אתה מדבר שתי שפות אבל אתה לא יכול להיית באף אחת מהן, ואם אתה מרגיש מוזר כשאתה majority, כשאתה התרבות הדומיננטית, אם משהו בזה מוזר לך, כי אתה בעצם רגיל להיות לא פה ולא שם. אז ככה, הנושא הזה של רב לשוניות הוא לא רק כמובן רלוונטי בגלל ה-third culture kids. בעצם ה-United States Bureau of Census אומר שבעוד 20 שנה יותר מ-50% מאזרחי ארצות הברית יהיו שייכים לאיזושהי תרבות שהיא נחשבת היום תרבות מיעוט. 20 שנה, אוקיי? יש מעל 350 שפות מדוברות בעולם. ומתוך ההבנה ששפה, וזה דבר כל כך בסיסי
בקיום האנושי שלנו, וההבנה שיש כל כך הרבה שפות, ואנחנו כמובן חיים במדינה שבה גם התרבותיות וגם הלשוניות היא מרובה ומגוונת. אני רוצה להציג איזושהי תפיסה יחסית מודרנית יותר, שנקראת lingual plurality. זה איזושהי תפיסה חברתית שיש לה גם בסיס מחקרי באוניברסיטת אוקספורד, עם כנסים ועם מחקרים. והם בעצם שואלים כל מיני דברים וחוקרים כל מיני נושאים, אבל הם שואלים את עצמם, איך בעצם אנחנו כמטפלים, כמחנכים, תופסים מה זה language competency? כלומר, מה זה יכולת שפתית גבוהה? איך אנחנו מגדירים את זה? ואיך אנחנו חושבים את זה? כשאנחנו ניגשים, למשל, לילדים בכיתה. אז כמובן שהתפיסה המסורתית היא ש... המטרה, למשל, אם יש ילד שהוא עולה חדש, או כמו הילדים שלי, אחד מהם היה עולה חדש, האחרים היו פשוט תושבים, מה שנקרא תושבים חוזרים ותיקים. מה המטרה? המטרה הרשמית היא שהילדים כמה שיותר מהר ילמדו עברית שוטף. זה עכשיו השפה הדומיננטית, וזה הדרך שלהם להצליח בחברה, ולהצליח לא רק במובן, בכל מובן, להרגיש בבית. תפיסה יותר הוליסטית מדברת על זה שרגע, איך בעצם, מה בעצם יגרום לילדים כאלה, לילדי מהגרים, לילדי, ותחשבו גם על פליטים ומהגרים, ולא רק על ילדים פריבילגיים שהיו באמריקה וחזרו, איך בעצם הם ירגישו בבית, או איזה מין קיום ייתן להם קיום שפתי אותנטי, ושדרכו הם יכולים באמת להביע את עצמם, ולא רק להביע את עצמם נכון, או כמו שצריך, או לפי איזושהי תפיסה שמכוונים אותם לתפיסה כזו. וזה ככה, זה בסיפור האישי שלי, זה למשל מתחבר לי למורה של הבת הבכורה שלי שהגיעה מאוד גדולה. אני ישר רציתי להכניס לה את העברית, יאללה יאללה יאללה, תח תח תח. הוא אמר לי, לא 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 לא, שתכתוב מתי שהיא רוצה באנגלית, מתי שהיא רוצה בעברית. היא צריכה להמשיך לקיים איזושהי תפיסה מאוד מאוד רחבה. והדבר הזה, אני עד היום זוכרת לו את זה מאוד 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 בזכות, בגלל שזה באמת אפשר להמשיך לחשוב ולהתקיים ולהתפתח באופן שלם ומלא יותר. אני ככה, בגלל קוצר הזמן, אני אדלג פה, אבל יש פה איזה דוגמה, ואם מישהו רוצה יכול לעשות גוגל על השיר הזה, זה שיר שנעשה באחד הכנסים האלה של החבר'ה של ה-Lingual Plurality, My Mother is Crying, והם מציגים פה שיר בשלוש שפות שונות, בערבית, באנגלית ובפולנית. ומה שיפה פה, ואחד הדברים שמדגישים בתפיסה הזו, שאין שום הכוונה או שאיפה לאיזה שלמות שפתית, אלא להפך. יש איזה קבלה ואיזה ככה האדרה של שפה יכולה להיות איזה מישמע שאולי הוא בינוניות בשפה אחת ועוד בינוניות בשפה אחרת, אבל זה לא נתפס כבינוני, אלא זה נתפס כשפה שלישית, כשפה אחרת שהיא מגלמת באופן אותנטי יותר את מה שהאנשים האלה הם כרגע, בין אם זה ילדים ובין אם זה אנשים מבוגרים. ואני תכף אדגים איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בטיפול במוזיקה, ואני קצת ככה, מה שאני אספיק. אז אני ממליצה ככה למצוא את הוידאו הזה, אבל אני אדלג עליו. אני קצת אדבר על גישות רב תרבותיות בטיפול במוזיקה, ובכלל זה על הרעיון הזה של אם להכניס מתורגמן או לא לטיפול במוזיקה. אז קודם כל, באופן כללי, מטפלים במוזיקה, יש הרבה ספרות על עבודה רב תרבותית, בין אם זה עם אוכלוסיות שהן minorities, שהן תת תרבויות בתוך מדינה מסוימת, וגם הרבה מטפלים במוזיקה נוסעים ברחבי העולם ועובדים עם פליטים, באזורי מלחמה, באזורי אסון. אז הסוגיה הזאת של האם לקחת איתך מתורגמן יחד איתך לטיפול, או בכלל
מה המקום של שפה ורבלית בתוך מפגש כזה? אמנם טיפול במוזיקה זה מפגש שהרבה ממנו יכול להיות לא מילולי גם, אבל עדיין השאלה הזו היא מאוד מאוד משמעותית. אז יש כל מיני גישות, שכתיבת שירים, עוד מאמר שכן ככה העלה את הצורך שיהיו בטיפול ב-care homes אצל מטופלים קשישים באוסטרליה ממוצא סיני. החוקרת כן העלתה את החשיבות של להביא מטפלות שהן כן באות עם רקע תרבותי שיכול לעשות איזשהו גשר ולהגיע יותר קרוב למטופלים. ולנושא הספציפי של המתורגמן, אז יש לנו, לא, כמובן שיש מעט מאוד חומר בנושא. יש בעצם חוקרת אחת שממש כתבה על זה, והיא דיברה על החשיבות של להכניס מתורגמן כשהיא נסעה למדינה לא דוברת אנגלית, לעשות איזושהי פעילות בטיפול במוזיקה שם, אבל היא כן דיברה על הבעייתיות שכשהמתורגמן לא מבין את האתיקה של טיפול, ולא מבין בעצם איזה מין מרחב המטפל מציע למטופל, זה יכול להיות מאוד מאוד בעייתי. ואני רוצה לשאול, מה בעצם, איזה מין הזדמנות אני יכולה כמטפלת במוזיקה, ושאלתי וכתבתי על זה מאמר בנושא הזה, שבעצם אני אציג לכם משהו קטנטן ממנו, האם אני יכולה כמטפלת במוזיקה להעניק למטופלים אפשרות לחקור, לצעוד את הצעדיהם הראשונים בשפה מסוימת, מבלי שאני באה מראש ומביאה איתי איזה דמות שבעצם מסמנת איזושהי שפה שאותה צריך לדעת, ורק דרכה אנחנו יכולים לתקשר בינינו. אז ככה, בעצם, טוב, אני קצת אדלג פה, אני רק אגיד שזה טיפול שנעשה במסגרת מין התפתחות הילד אמריקאית, שבה הטיפולים נעשו מדי שבוע כביקורי בית, וזה היה מין התפתחות ילד כמו בארץ קצת, שכוללת המון סוגים של טיפולים, חלקם, ובגלל שזה היה באזור בוסטון, עם המון המון ככה קבוצות אתניות, מכל מיני מקומות, אז הייתה מתורגמנית שהיא ככה עבדה במקום, והיו המון מטפלות שהיו בכלל רב תרבותיים, כאילו היו שם באמת, באמת מקום מאוד מאוד מיוחד לעבוד בו. כשהראש התוכנית של הטיפול במוזיקה שאני עבדתי בה, היא אמרה לי, עוד בלי להסביר, בלי שחשבנו על זה לעומק, אבל היא אמרה לי, עזבי, אל תקחי את המתורגמנית, זה לא עובד, פשוט תלכי. אז פשוט הלכתי. אוקיי. אז אני אגיע לשווי מינג, ובכל זאת נציג אותו כמה דקות. עינת, כמה דקות יש לי עוד? אני כאילו באפלה קצת. חמש. חמש, אוקיי, מעולה. נראה לי שזה יספיק פול. אז שווי מינג, בזמן שטיפלתי בו, הילד בן שנתיים. נפגשנו למשך שנה, לפעמים עם האבא, לפעמים עם האימא, ולרוב עם הסבתא. זה ילד שבעצם היה נראה שהוא הולך לקבל הבחנה של אוטיזם, הוא עוד לא קיבל הבחנה, המשפחה הייתה מעט מאוד זמן בבוסטון לפני שאני התחלתי לטפל בהם. ואני אציג שתי וינייטות מתוך הארבע שיש במאמר, מי שזה מעניין אותו יכול לחפש את זה או לשלוח לי מייל, ואני כמובן אשלח בשמחה. אז אני לא ידעתי שהמשפחה לא יודעת בכלל אנגלית, אבל כמובן שגיליתי את זה מהר מאוד, פתחתי את הדלת, הצגתי את עצמי, ועמדה מולי סבתא חביבה, ופשוט חייכה, והראיתי לה את הגיטרה, והיא אמרה לי בואי, כאילו עם היד, ונכנסנו לסלון, וראיתי ילד מתוק מאוד, קופץ מול הטלוויזיה הענקית כזאת, וביקשתי ממנה לכבות את הטלוויזיה, מה שגרם לפרץ דמעות מאוד מאוד גדול של ילד, ילד די גדול פיזית, וילד שכמו שאנחנו רואים הרבה פעמים ילדים על הרצף, היה לו מאוד קשה לווסת את עצמו ולהירגע, וסבתא הרימה אותו ככה, היא קטנה כזאת והוא גדול כזה, והרגיע אותו כמו תינוק. ואני התקרבתי עם הגיטרה, והתחלתי לשיר את השם שלו, במנגינה מאוד פשוטה. שוואי מין, שוואי מין, שוואי מין, שוואי מין, ככה, טה-נה-נה-נה. פתאום הוא בוכה, מושיט יד.
מתחיל לגעת בגיטרה שלי. אז אני קצת משנה את השיר. This is my hand, this is my hand. וסבתא מאושרת, הן, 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 ככה, כאילו, אנחנו ש... ואז פתאום הוא מתחיל לבעוט קצת בגיטרה עם הרגל, אבל לא לבעוט, להרוס את הגיטרה, לשחק, מתחיל לשחק. ואנחנו שרים על הרגל, ומתחילים להיווצר, מתחיל להיווצר תקשורת, מתחילה להיווצר משחקיות, מתחילות להגיח מילים, בלי מתורגמנית, בלי מילון, בלי גוגל טרנסלייט, פשוט דרך השירה. אני אספר במילה על האימא, ואז אני אספר על ה, ככה, בעצם על ה, על הווינייטה שגרמה לי לכתוב את המאמר הזה. כשראיתי את האימא, היא הייתה, היא מאוד מאוד הרשימה אותי. היא ממש תוך דקות ספורות סיפרה לי את כל סיפור חייה באנגלית מאוד מאוד קלוקלת, אבל מאוד מאוד מובנת ומאוד מאוד תקשורתית. והיא הצליחה גם מיד כאילו לגייס אותי ולהגיד לי, אבל הוא לא בסדר, נכון? מה יש איתו? מה יש איתו? במין אנגלית כזאת, זה לא צריך להיות ככה, תעזרי לי. וזה, אנחנו יודעים מעולם הטיפול, זה לא מובן מאליו, ככה להיפתח וככה לבקש, וכל המסר הזה, והתחיל איזה מסע עם האימא מאוד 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 מרגש. אבל מה שככה גרם לי לחשוב על הנושא הזה של השפה ושל בניית השפה, היה מפגש אחר. שבו אני הגעתי והמרפאה בעיסוק הייתה שם לפניי, היא בטעות הגיעה לא בשעה שלה, לא יודעת מה, אימא מתורגמנית. אז חיכיתי, היה לי 10 דקות ככה לצפות במרפאה בעיסוק, מתורגמנית, אימא, שאין שום קשר, המתורגמנית מדברת עם האימא, המרפאה בעיסוק מדברת עם המתורגמנית, המרפאה בעיסוק לא מסתכלת בעיניים של האימא, לא פונה אליה, הכל ממש נעשה דרך אדם שלישי, והאימא כמו איזה אימא כזו, כנועה, חסרת קול, ממש בקושי, בקושי נוכחת. הם יצאו מהחדר, ואני ואימא מתחילות לדבר באנגלית. ואז ככה חשבתי לעצמי, מה קורה, כאילו? מה האפקט הזה של להביא מתורגמן לסיטואציה כזו? מה ה-benefits? ומה המחירים, מה אנחנו מרוויחים מזה, ואיזה מחיר עלול להיות בדבר הזה. אז זה ככה, באמת, ואם אני חוזרת ככה להתחלה ולנסות איכשהו לחבר את זה, אז אני חושבת שכל אדם שעובד עם ילדים, בין אם הוא מטפל ובין אם הוא מחנך, כמובן שהפונקציה הזו של מתורגמן היא יכולה להיות ממש קריטית בכל כך הרבה שירותים שנותנים לאנשים ובפרט לילדים, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה המטרה שלנו מול המשפחה? ואיזה אפשרות יש לנו אולי רגע לפני, אפילו אם יש מטרה נורא חשובה ונורא goal oriented כזאת, לאפשר לילד או למשפחה רגע לבנות את השפה שלהם בדרך שלהם, באופן אותנטי, שיכול להיות יותר מחובר למי שהם באמת, מבלי לכפות עליהם שפה או תרבות אחרים. תודה רבה.